כן, דף י"ד עמוד ב', אומרת המשנה, נטמאת אחת מן החלות. מדברים על שתי הלחם. שתי הלחם מביאים הרי שני כבשים, בני שנה לזבח שלמים, יחד עם זה מביאים שתי חלות, שתי חלות, זה לחם, שתי הלחם שבאים בחג שבועות, שתי חלות של חמץ. נטמאת אחת מן החלות. אחת מהחלות נטמאה, פה לא מדברים פיגול. נטמאה אחת מהחלות. מה הדין של החלה השנייה? האם החלה השנייה נאכלת או לא? או נטמא, או אחד מן הסדרים. לחם הפנים, אותו דבר, שני בזיחים שמתירים את שני הסדרים של לחם הפנים. נטמא אחד מהסדרים של לחם הפנים. כן, שישה לחמים זה סדר אחד. שתי סדרים, שתי מערכות כביכול. זה שתי מערכות של לחם, כל מערכת זה שש חלות. נטמא אחד מן הסדרים. 6 חלות נטמאו. מה הדין של המערכה השנייה? האם המערכה השנייה נאכלת או לא? מחלוקת. אז דעת רבי יהודה, רבי יהודה אומר שניהם יצאו לבית השריפה. כן? שתי החלות או שתי הסדרים יצאו לבית השריפה. נטמא אחד ואותו אחד שנטמא אסור באכילה, גם השני אסור באכילה. כן? אז שניהם ישרפו. למה? נרד גם על מה הטעם של רבי יהודה. אומר רבי יהודה שאין קורבן ציבור חלוק. כן? בקורבן ציבור אין חילוקים. אחד נטמא, אז כל הקורבן הלך. הם אומרים, הטמא בטומאתו והטהור יאכל. כלומר, מה שנטמא, זה צריך לשרוף אותו. מה שטהור עדיין מותר באכילה. אמר רבי אלעזר, מחלוקת לפני זריקה. כל המחלוקת של רבי יהודה ורבנן, כאשר נטמאת אחת מן החלות, או נטמא אחת מן הסדרים, לפני זריקת הדם של הכבשים, כן? הכבשים הם אלה שמתירים את החלות. נטמאת לפני זריקת הדם של הכבשים, או למשל ונטמא אחד מן הסדרים, נטמא אחד מן הסדרים לפני הקטרת הבזיחים. לפני הקטרת הבזיחים נטמא. שאז, כשאתה בא להקטיר את הבזיחים, הקטרת הבזיחים לא מתירה את הכל. או זריקת הדם של הכבשים לא מתירה את הכל. אלא שחלה אחת מאה. והקטרת הבזיחים לא מתירה, זה לא מתירה גם את השני. כמו שלא מתירה את אותו אחד שנטמא, אז ככה גם היא לא מתירה גם את השני. לכן אני אומר, לפי רבי יהודה יצא הכל לבית השריפה. דעת רבנן לא, מה שנטמא נטמא, את זה לא מתיר. אבל מה שנשאר עדיין טהור, הזריקה יכולה להתיר אותו. הזריקה או הקטרת הבזיחים יכולה להתיר אותו. פה נחלקו. מחלוקת לפני זריקה. אבל לאחר זריקה, אבל אם בשעת זריקת אדם שתי החלות היו טהורות, או בשעת הקטרת הבזיחים כל שני הסדרים היו טהורים. אז בעצם זריקת אדם התירה את שתי החלות. או הקטרת הבזיחים התירה את כל הלחמים של לחם הפנים, הכל זוטר. אחרי זה נטמא. שלא, זה ודאי שמה שנטמא נטמא, מה שלא נטמא לא נטמא. מה קשור אחד לשני? מה שנטמא אתה לא יכול לאכול, כי זה טמא. אז כל תשהו שנטמא, אבל מה שלא נטמא אתה יכול לאכול. כל המחלוקת רק אם זה נטמא לפני זריקה, שאז השאלה אם הזריקה יכולה להתיר לפחות את הטהור. את הטמא זה לא יכול להתיר, אבל האם הזריקה או הקטרת הבזיחים יכולה להתיר את הטהור, שאני אומר לא. היות זה, הכל זה קורבן אחד, אם זה לא מתיר את זה, זה לא מתיר גם את החלק השני. פה יש מחלוקת רבי יהודה ורבנן. אבל לאחר זריקת דברי הכל הטמא בטומאתו והטהור יאכל. ולפני זריקה במאי פליגי. אמרת שהמחלוקת לפני זריקה, בסדר. מה המחלוקת? מה נקודת המחלוקת ולפני זריקה? אמר רב פאפא בציץ מרצה על אכילות כמפלגת. מחלוקת האם יש ריצוי ציץ על דבר שנאכל לכהנים. כן? זה ודאי שאין פה ריצוי. יש דין שהציץ מרצה על העולין. הציץ מרצה על דבר שעולה למזבח, אפילו אם זה נטמא, הציץ מרצה על זה. גם זה נטמא, הציץ מרצה על זה, זה מה שכתוב בפסוק. והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני השם. כן? כשהציץ נמצא על מצחו של הכהן, זה עולה לרצון, הקורבן עולה לרצון, אפילו שהוא קורבן שנטמא, אף אבירן הוא עולה לרצון. אז זה מרצה על העולין, מה שעולה למזבח, מה שעולה לגבוה, ציץ מרצה. אם אדם נטמא, או נטמא החלב, והקריבו אותו ככה, ציץ מרצה על זה, אפילו שזה בטומאה. אבל פה אתה מדבר על דבר שהוא אכילת כהנים. החלות, זה לא למזבח, החלות נאכלות לכהנים. גם לחם הפנים נאכל לכהנים. השאלה אם שייך ריצוי ציץ על מה שנאכל לכהנים. אם שייך בזה ריצוי ציץ או לא. זה ודאי פשוט לגמרא, שאין פה זה ריצוי ציץ שעל ידי הציץ יהיה מותר באכילה. זה ודאי שלא מותר באכילה, יש ציצור כרת. קודשים שנטמאו, חייבים כרת עם אכל, זה כמו שכתוב, הבשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל, הבשר כל טהור יאכל בשר, והנפש לא תאכל בשר, כי זבח השלם ישר להשם וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. גם זה קורבן, אבל בכלל הציץ לא מרצה על זה כדי להתיר את זה באכילה. אסור באכילה, חייב כרת אם הוא יאכל את זה. שאלה רק אם הריצוי ציץ מועיל כלפי זה שזה יחשב זריקה טובה. למרות שחצי נטמא, כאילו חלה אחת נטמאה, אז כאילו החלה הזאת שנטמאה, אז הזריקה לא מועילה לה. אבל אם אני אומר שריצוי ציץ מועיל גם לזה, לא שהוא מועיל להתיר את זה באכילה, אבל הוא מועיל להחשיב את הזריקה לזריקה מעל את הזריקה טובה, שהיא תתיר לפחות את החצי השני. אפילו אם את החצי הזה היא לא תתיר, כי החצי הזה במילא טמא כבר ואסור באכילה, אבל לפחות הזריקה תועיל גם לחלק השני כדי
להתיר את החלק הטהור. איך זה מועיל, איך הזריקה מועילה לדבר שהוא טמא, דבר שטמא הזריקה לא מועילה, לא? הריצוי ציץ עושה שהזריקה תועיל גם לחלק הטמא. לא יודע, בחנות יש. כך, בוא. אתה אומר ככה בחנות, אבל בכל זאת. כן. אומרת הגמרא, ולפני צריקה במפליג אמר פאפא וציץ מרצה על אכילות כמפליג. רבנן סברי, הציץ מרצה על אכילות. יש בזה ריצוי ציץ גם על החלק שנאכל לכהנים, הציץ מרצה לא להתיר את זה באכילה. אבל כלפי זה שהזריקה תועיל גם לזה. זה חשב שיש פה קורבן שלם. יש פה זריקה טובה בגלל שאתה זורק על כל הקורבן. אז זה חשב שיש פה זריקה טובה. ולכן אמנם נכון, את החלק הטמא אתה לא תוכל לאכול, אבל לפחות תועיל לזריקה, לאכול את האכלה השנייה שהיא טהורה, או לאכול את הסדר השני. תועיל לקטרת הבזיחים, להתיר את הסדר השני שיהיה מותר באכילה. רבי יהודה סבר, אין הציץ מרצה על האכילות. דבר שהוא לא עולה למזבח, אלא נאכל לכהנים, לא שייך בזה ריצוי ציץ. ואם זה לא שייך בזה ריצוי ציץ, זאת אומרת, אז חלק מזה בעצם לא שייך, חלק מהקורבן נפסל. וחלק מהקורבן נפסל, אז אתה זורק את הדם רק בשביל חלק מהקורבן, זה לא מתיר. אין קורבן ציבור חלוק, זה מה שהוא אומר. אין קורבן ציבור חלוק, ולכן, אם הציץ לא מרצה על חצי אחד, נשאר אחר כך חצי השני, לא שייך שיהיה ריצוי לחצי השני, ולכן גם החצי השני נשרף, הכל נשרף, גם מה שטהור, שניהם יצאו לבית השרפה. אי אפשר היה לומר שהיה יכול להשלים את ה... אם זה לפני הזריקה, הרי זה עדיין חולין. איך אפשר להשלים? זה עדיין חולין, לא? למה חולין? למה חולין? לא, או שזה אין חולין, לחם הפנים, למה חולין? לחם הפנים ששמת על השולחן זה חולין, מה קרה? עפית את זה בתנור, זה כבר קדוש. אם זה בתנור, התנור מקדש את זה. אז מה אמרנו לפני הזריקה? איך אמרנו פה? לפני כל המחלוקת של... זה מנחה שזה... רצול, שאתה מביא מהבית. נו, שמה. מה זה קשור? אז למה לא יכול להשלים? מה זה קשור לפה כבר? מה זה קשור לפה לחלות של לחם הפנים? קודם, איך תשלים את החלות של לחם הפנים? מדבר, אתה עכשיו בחג השבוע, איך תעשה חלות? כן, כן. אתה בשבת, שמת את הלחם בשבוע שעבר, נטמע לך אחד המערכות, מה תעשה? תחזור שבוע? תחזור ברוורס שבוע, תשים את החלות, איך שייך להשלים פה? כן. אמר לרב הונא בן רבא ונתן הרב פאפא, אתה לא יכול להסביר שזה נקודת המחלוקת ביניהם, למה? כי מצאנו את אותה מחלוקת ביניהם לרבי יהודה לרבנן, לא רק לגבי אכילות. אתה רוצה להסביר שפה המחלוקת נמצאת מרצה על אכילות. מצאנו את אותה מחלוקת לגבי נושא אחר, אבל מצאנו גם מחלוקת מרבי יהודה לרבנן, לגבי דבר שהוא לא נאכל לכהנים, דבר שעולה למזבח, ששם ודאי יש ריצוי ציץ. איפה מצאנו? אומרת הגמרא, אמר לרב הונא בן רבא ונתן הרב פאפא, והעולין, כן, דבר שעולה למזבח, והציץ מרצה על העולים, זה ודאי יש ריצוי ציץ. ופליגי, וגם בזה יש מחלוקת רבי יהודה ורבנן, באיזה מקרה? דתניא, נטמע אחד מן הבזיחים, כן, שני בזיחים מבואן השם מתירים בעצם את לחם הפנים. נטמע לא הלחם, נטמע אחד מהבזיחים בעצמם. מה הדין? פה ודאי נטמע הבזיחים זה דבר שעולה למזבח, זה עולין. עולין ודאי שיש ריצוי ציץ על זה. רבי יהודה אומר, שניהם יעשו בטומאה. לפי שאין קורבן ציבור חלוק. כן? שניהם יעשו בטומאה, זאת אומרת, היות. והבזיח הזה שנטמע, הבזיח הזה שנטמע הוא בכל מקרה נעשה בטומאה, כן? הוא בכל מקרה כבר טמא, אז אין שום עניין לא לטמאות את השני, אתה יכול לטמאות אפילו לכתחילה את הבזיח השני. אין שום עניין לעשות את הבזיח השני בטהרה. כן? כי במילא כבר זה טמא. אם זה טמא, אז במילא אתה מסתמך פה באמת על ריצוי ציץ שהציץ מרצה על העולים, אז לא משנה כבר. אתה יכול לעשות את הכל לכתחילה אתה יכול לעשות לכתחילה בטומאה, לטמאות גם את החצי השני. זאת אומרת, זה יכול לטמאות גם, להקריב את שני הרצאים ביחד, שני הבזיחים ביחד, למרות שאחד יטמא את השני, אבל בכלל אתה יכול להקריב את זה. שניהם יעשו בטומאה. כפי שאין קורבן ציבור חלוק, אי אפשר קורבן ציבור לעשות חצי בטומאה, חצי בטהרה. אם חצי טמא, הכל טמא. חכמים אומרים, הטמא בטומאתו והטהור בטהרתו. אומרים, מה פתאום? הטמא בטומאתו, מה שטמא, תקטיר אותו בטומאה, באמת. הטהור בטהרתו, מה שטהור, תקטיר אותו בטהרה, ואסור לטמאות אותו. אסור לטמאות אותו. מה תגיד פה? הנה אתה רואה שגם פה יש מחלוקת, האם קורבן ציבור חלוק, אין קורבן ציבור חלוק. אותה סברה שרבי יהודה מזכיר פה. אין קורבן ציבור חלוק, רבי יהודה גם שם אומר אין קורבן ציבור חלוק. אם אתה אומר שהכל תלוי בריצוי ציץ, כן? הנקודה של רבי יהודה, בגלל שהציץ לא מרצה, רבי יהודה שם סובר, שהציץ לא מרצה על אכילות, ולכן אין קורבן ציבור חלוק. פה הציץ כן מרצה, פה גם רבי יהודה מודליק. הציץ לא מרצה על אכילות, דבר שנאכל לכהנים. אבל פה זה, בזיחים של לבונה זה עולה למזבח. אם זה עולה למזבח, ודאי שהציץ מרצה על זה. אם הציץ מרצה על זה, אז למה רבי יהודה אומר אין קורבן ציבור חלוק?
שהציץ ירצה והריצוי ציץ יעשה שכאילו גם החלק שמקריב אותו בטומאה, כאילו הקרבת אותו בטהרה, ולכן זה יקרא הקרבה מעליה. אם זה הקרבה מעליה, אז אסור לטמא לפחות את החצי הטהור, אל תטמא אותו. למה לטמא את החצי הטהור? רואים פה שהסברה של רבי יהודה היא סברה אחרת. זה לא סתם, לא הסברה מצד שאין הציץ מרצה. כי פה הציץ ודאי יכול לרצות על העולים. כן, אבל זה לא הצלחתי להבין את זה, כאילו. אבל פה הבזכין, אנחנו מקטירים אותם, ואז אני כן יכול לומר שהציץ מרצה. כי הבזכין, המתירים... זה בדיוק השאלה. זה עולים, והציץ מרצה על זה. ואז אני מתאמן את שניהם. למה אתה מתאמן את שניהם? אם הציץ מרצה על זה, ועל ידי ריצוי ציץ זה נחשב הקטרה מעליה, אז אל תטמא את שניהם. אז השני יישאר בטהרה, למה לטמאות אותו? כי רבי יהודה סובר שאין לחלוק, לא? זאת אומרת סברה חדשה ברבי יהודה. לא. סברה חדשה אתה אומר ברבי יהודה. זה לא קשור לריצוי ציץ. הציץ מרצה. אתה רוצה להגיד את הסברה שהגמרא אומרת למסקנה, יפה מאוד, זה הגמרא תגיד למסקנה. שזה לא הסברה, לא מצד שקשור לריצוי ציץ. הגמרא הסבירה מצד שהסברה של רבי יהודה מצד שהציץ לא יכול לרצות. פה הציץ כן יכול לרצות. אם פה הציץ כן יכול לרצות, אז מה הבעיה? גם את החצי הטמא, הציץ מרצה על זה. אם הציץ מרצה על זה, זה נחשב הקטרה מעליה. אם זה נחשב הקטרה מעליה, אז למה תטמא את החלק השני? לפחות את החלק השני תקטיר אותו בטהרה, למה להקטיר אותו בטומאה? אלא מה, אתה אומר, זה לא קשור לריצוי ציץ. סתם יש דין אין קורבן ציבור חלוק. זה בשביל גורמן, למסקנה. הסברה של רבי יהודה לא קשורה לריצוי ציץ. אלא רבי יהודה סובר, אין קורבן ציבור חלוק. ועוד אמר רב אשי, עוד הוכחה מוכיחה הגמרא. ועוד אמר רב אשי תשמע. רבי יהודה אומר אפילו שבט אחד טמא וכל השבטים טהורים יעשו בטומאה. רבי יהודה סובר לגבי קורבן פסח. קורבן פסח הדין הוא שיחיד נדחה לפסח השני, איש כי יטמא לנפש, אז ועשה פסח להשם בחודש השני, נדחים לפסח שני. יחידים נדחים לפסח שני, אין ציבור נדחה לפסח שני. רבי יהודה סובר שגם שבט אחד נקרא ציבור. וגם שבט אחד נקרא ציבור, אפילו שבט אחד טמא, אז כבר לא נדחים לפסח שני. עושים בפסח ראשון עושים בטומאה, וכל השבטים טהורים יעשו בטומאה. אפילו שבט אחד טמא, וכל השבטים טהורים, כל שאר השבטים טהורים, יעשו כולם בטומאה. לפי שאין קורבן ציבור חלוק. פסח גם נחשב קורבן ציבור, למרות שכל אחד ואחד מביא קורבן פסח, כל משפחה מביאה קורבן פסח, אבל להיות מביאים את זה בקילופיה, מביאים את זה באספת עם, כולם מביאים ביחד, נחשב כמו קורבן ציבור פסח. והיות זה יש כלל, אין קורבן ציבור חלוק, יעשו כולם בטומאה, גם השבטים הטהורים כולם יעשו בטומאה. למה? למה יעשו בטומאה? מה תגיד? כי הציץ זה, פה הציץ לא יכול לרצות, תגיד. רבי יהודה סובר שאין הציץ מרצה, מה שייך פה ריצוי ציץ. מה שייך פה בכלל ריצוי ציץ, פה זה לא קשור לריצוי ציץ, לא צריך ריצוי ציץ לגבי טומאה. פסח שנעשה בטומאה זה קורבן ציבור שקרה בטומאה, לא צריך להגיע לריצוי ציץ בכלל. הוא מרצה על קורבן ציבור, לא על קורבן יחיד. ציץ מרצה, למה? כל הציץ מרצה על טומאה, בכלל. כן? טומאה אותך בציבור, בציבור אתה יכול להקריב לכתחילה, אבל אם גם קורבן יחיד זה נטמא והקרבת אותו בטומאה ולא ידעת, ציץ מרצה. אם לא ידעת, אם ידעת מזה אז בעיה. יש עוד דברים שהוא מרצה. לא, רק טומאה. רק על טומאה. כל הפסולים האחרים הציץ לא מרצה. רק טומאה מצאנו שהציץ מרצה. שאומרים פה שיקרבו כולם בטומאה שהעם ישראל זה, אבל הם טמאים, בגוף שלהם הם טמאים. זה לא המתיר, זה לא הקורבן טמא. זה הגוף שלו. זה בדיוק הבעיה, לכן אין פה ריצוי ציץ, זה מה שאנחנו אומרים. כל השאר ריצוי ציץ, הציץ לא יכול לרצות את זה, מה? הם ילכו ויטמאו את עצמם בכוונה. יכולים. אם הם רוצים, יכולים. לא כתוב שחייבים. יכולים, אבל גם אלה שטמאים לא צריכים לטמאות את עצמם. שבטים האחרים, יש לך שם בתוך שבט אחד 10 אנשים טמאים. יכולים להקריב פסח ראשון בטומאה. למה נקריב כבר אחרי השבט הזה? השבט הזה כבר מקריב בטומאה, זה קורבן ציבור, היות מקריבים בטומאה, אז כולם יכולים להקריב בטומאה. אפילו אלה שטמאים יכולים להקריב. שם לא שייך ריצוי ציץ, כי שם זה בן אדם טמא, לא הקורבן טמא. אין שם ריצוי ציץ, ואף על פי כן אתה אומר, שרבי יהודה אומר, אין קורבן ציבור חלוק, מקריבים כולם בטומאה. עוד מקרה מביא הגמרא, שם גם רואים את שיטת רבי יהודה. ועוד אמר אבינה, תשמע, תטמאת אחת מן החלות, או אחת מן הסדרים, כן? בדיוק הדין של המשנה, תטמאת אחת מן החלות של שתי הלחם, או אחד מן הסדרים של לחם הפנים. רבי יהודה אומר, שניהם יצאו לבית השרפה, לפי שאין קורבן ציבור חלוק. חכמים אומרים, הטמא בטומאתו והטהור יאכל. כן? חכמים אומרים, הטמא בטומאתו והטהור יאכל. אם היא טעה, אם זה נכון מה שאתה אומר, שהסברה שלו בעצם מה שכתוב במשנה שלנו. זה מה שכתוב במשנה שלנו. אבל אם זה נכון מה שאתה אומר, שהטעם של רבי יהודה, קצת שזה קשור לריצוי ציץ, אז למה רבי יהודה אומר, לפי שאין קורבן ציבור חלוק?
ואתה צריך להגיד לפי שאין הציץ מרצה להאכילות. זה הטעם שהסברת. לא לפי שאין קורבן ציבור חלוק, אלא לפי שאין הציץ מרצה להאכילות. אם היית לפי שאין הציץ מרצה להאכילות מבא אלי. היה צריך להסביר סברה אחרת ברבי יהודה לפי מה שאתה מסביר. אלא אמר רבי יוחנן, תלמוד ערוך הוא בפיו של רבי יהודה, שאין קורבן ציבור חלוק, אז זה לא הנקודה פה עכשיו. אם הציץ מרצה או לא, זה לא תלוי. אם יש פה ריטוי ציץ או אין פה ריטוי ציץ, תלמוד ערוך הוא בפיו של רבי יהודה, דהיינו כך הוא קיבל מרבותיו, שבקורבן ציבור אין חילוק. אם חלק מהקורבן טמא, עכשיו כאילו הכל טמא. כאילו הכל טמא. אין בקורבן ציבור לעשות חלק בטומאה וחלק בטהרה. ולכן נטמא חלק, אם נטמא חלק לפני זריקת הדם, כל הקורבן בטומאה. כל הקורבן כבר טמא, והיות וכל הקורבן כבר טמא, אז מילא שניהם יצאו לבית השרפה. לא נחלים, עכשיו כאילו, אפילו הטהור גם כן יצא לבית השרפה. כי אין לחלק בקורבן ציבור להגיד שחלק יהיה טהור וחלק יהיה טמא. מילא הורדים גם כן לגבי נטמא אחד מן הבזיחים, גם כן. למרות ששם שייך ריצוי ציץ. שם ודאי שייך ריצוי ציץ, אבל זה לא תלוי בריצוי ציץ. יש כלל, אין קורבן ציבור חלוק. אי אפשר להקריב בקורבן ציבור חלק בטהרה, חלק בטומאה. אם בזיח אחד טמא, אתה יכול להקריב גם את השני בטומאה. אין נפקא מינה והוא הדין לגבי קורבן פסח. שגם שם לא שייך בכלל ריצוי ציץ בקורבן פסח. אבל אף אחד שבט אחד טמא וכבר הותר להקריב בטומאה, אין הבדל אם תקריב בטומאה או בטהרה כבר. אין קורבן ציבור חלוק, יכולים כולם לעשות בטומאה. אז זה הסברה של רבי יהודה. כן. כן, חכמים, קורבן ציבור חלוק. אומרת המשנה, התודה מפגלת את הלחם. והלחם אינו מפגל את התודה. קורבן תודה מביאים יחד עם זה 40 חלות. 30 מיני מצה ו10 מיני חמץ. כן? 30 מיני מצה, 10 חלות, 10 רקיקים, 10 רבוחה, ועוד 10 חלות חמץ. 40 סוגי חלות מביאים יחד עם התודה. והתודה, זריקת הדם של התודה היא זאת שמתירה את הלחם. זריקת הדם של הקורבן תודה של הזבח היא זאת שמתירה את הלחם באכילה. אז התודה מפגלת את הלחם. והלחם אינו מפגל את התודה. המשנה מסבירה, כיצד? שחט את התודה לאכול ממנה למחר. שחט את הקורבן תודה, את הכבש של התודה, את הקורבן עצמו, את הבהמה, על מנת לאכול ממנה מהבהמה לאכול למחר. זה פיגול, כן? זה חוץ לזמנו, לאכול חוץ לזמנו. תודה נאכלת רק ביום ולילה. למרות שתודה זה סוג של שלמים, אבל זה שלמים שנאכלים רק ביום ולילה. למחר זה כבר חוץ לזמן אכילתו. זאת הוא חשב לאכול ממנה למחר זה חוץ לזמן אכילתו, וזה נעשה פיגול. עכשיו שנעשה פיגול, אז גם הלחם מתפגל. גם הלחם מתפגל, לא רק הקורבן מתפגל בגלל שהוא חשב בקורבן, אלא גם בלחם הוא לא חשב לאכול אותו למחר. הלחם הוא לא חשב כלום. הוא אמר גם מנת לאכול מהבשר למחר. אבל בכן גם הלחם נעשה פיגול, הכל נאסר באכילה וחייב כרת על זה. כן? לאכול ממנה למחר היא והלחם מפוגלים. אבל אם הוא שחט את התודה על מנת לאכול מהלחם למחר, אז הלחם עצמו מתפגל. הלחם הוא חשב מחשבת פיגול, הוא חשב מחשבת חוץ זמנו. הלחם נעשה פיגול. אבל התודה לא נעשית פיגול. הבשר לא נתפגל מזה. לאכול מן הלחם למחר, הלחם מפוגל, התודה אינה מפוגלת. כן, הקורבן עצמו לא נעשה פיגול. הוא הדין והמשנה גם לגבי כבשי עצרת. כבשי עצרת, שני הכבשים של זבח שלמים, של מי ציבור, הם אלה שמתירים את שתי הלחם לכהנים. אז גם פה הכבשים מפגלים את הלחם, והלחם אינו מפגל את הכבשים. כיצד? שוחט את הכבשים של כבשי עצרת, לאכול מהן למחר, מהכבשים בעצמם לאכול למחר. אז להיות הכבשים בעצמם מתפגלו, גם הלחם, גם שתי הלחם גם מתפגל. הם והלחם מפוגלים. אבל אם הוא שחט את הכבשים ומנת לאכול את הלחם למחר, אז הלחם מתפגל. בגלל שהוא חשב מחשבת פיגול. אבל זה לא גורר גם את הכבשים. הכבשים אינם מפוגלים. הכבשים מותר לאכול אותם. מה איתם? זה גם מה הטעם, גם בתודה וגם בשתי הלחם. למה אתה אומר שהתודה מפגל את הלחם, או הקורבן מפגל את הלחם שבא איתו, והלחם לא מפגל את הקורבן? מה איתם? אי לימה משום דרב כהנא. אולי נגיד משום הדין של רב כהנא, דאמר רב כהנא, מנין לחמי תודה שנקראו תודה. מאיפה אני לומד שגם הלחמי תודה, גם הלחמים נקראים בשם תודה, שנאמר והקריב על זבח התודה חלות. כן, לא כתוב והקריב חלות על זבח התודה, אלא כתוב והקריב על זבח התודה חלות. והקריב על זבח התודה חלות, התודה חלות משמע שזבח התודה בעצמו זה חלות. גם החלות נקראות זבח התודה. הקריב על זבח התודה חלות. משמע שגם החלות נקראות בשם זבח התודה. אומרת הגמרא, ואם כן רואים שגם לחמי תודה נקראים חלות, אם לחמי תודה נקראים חלות, אז מילא, גם לחמי תודה נקראים תודה, גם החלות של התודה נקראים בשם תודה. אם זה נקרא בשם תודה, אז מילא שהוא חושב לאכול מן התודה, לאכול מן הבהמה, לאכול ממנה חוץ לזמנו,
אז גם הלחם, היות והלחם נקרא בשם תודה, אז גם הוא מתפגל יחד עם הזה. לכן הלחם מתפגל יחד עם הזבח. אילה אם המשמעות הרב כהנא דאמר רב כהנא מנין לחמי תודה שנקראו תודה שנאמר והקריב על זבח התודה חלות. כן, אומרת כמו יחי פחנמי. גם הפוך צריך להיות, שאם הוא חושב לפגל בחלות, היות והחלות נקראות בשם תודה, אז אם הוא חושב לפגל בחלות, צריך להיות שיתפגל גם הזבח. לא, זה לא קשה. הלא קשיא. לחם יקרי תודה, תודה לא יקרי לחם. הלחם נקרא בשם תודה. אז אם הוא חשב על לאכול מילת תודה, לאכול מילת תודה חוץ לזמנה, גם הלחם נקרא בשם תודה, אז גם הלחם מתפגל. אבל אם הוא חושב לאכול מהלחם חוץ לזמנו, התודה לא נקראת בשם לחם. היות התודה לא נקראת בשם לחם, אז התודה לא מתפגלת בזה שהוא חושב מחשבת חוץ לזמנו על הלחם. זה דווקא אני יכול להבין. אבל אומרת הגמרא, שהיא בספר, אלא עד קטני, מה תגיד בספר? הכבשים מפגלים את הלחם והלחם לא מפגל את הכבשים. הם מדברים לגבי שתי הלחם בשבוע. שכבשי עצרת הם מפגלים את הלחם והלחם לא מפגל את הכבשים. מה תגיד שמה? שהלחם גם כן נקרא בשם כבשים? שמה לא מצאנו שהלחם נקרא בשם כבשים. לחמי תודה מצאנו שנקראים בשם תודה. לחמי עצרת, שתי הלחם באים בעצרת לא מצאנו שנקראים בשם כבשים. הלחם לא נקרא כבשים. איך הכבשים נקראים? איזה קורבן זה? שלמי ציבור. הלחם לא נקרא... לא, הלחם נקרא לחם. הלחם נקרא לחם, לא מצאנו בשום מקום שהוא נקרא לא כבשים ולא שלמים. לא נקרא בשום שם של כבשים. זה משהו שבא עם הקורבן ביחד. גם לחמי תודה זה ביחד עם הקורבן, אותו דבר בדיוק. זה ביחד עם הקורבן, גם זה ביחד עם הקורבן. הקורבן מתיר את זה. זה בדיוק אותו דבר. אבל אם אמרת שהסברה בתודה, בגלל שהלחם נקרא בשם תודה, זה סברה טובה לתודה. זה לא יהיה לך תירוץ טוב על זה, על שתי הלחם. שתי הלחם לא נקראים בשם כבשים. אז למה שם זה כן מתפגל? אומרת לו, ילד הקטני, הכבשים מפגלים את הלחם והלחם לא מפגל את הכבשים. לחם, איך אשכחן דיקרי כבשים. לא מצאנו שהלחם נקרא בשם כבשים, לא כבשים, לא שלמים, לא כבשי עצרת, שום דבר. לא מצאנו שהלחם נקרא ככה. אלא, יכולים להגיד שהטעם הוא אחר. לא מצד שהלחם יקרי תודה. לא מצד שהלחם יקרי תודה, אלא החילוק במשנה הוא פשוט. השאלה מה העיקר ומה הטפל. מה טפל למה? מה טפל למה? הלחם טפל לזבח או הזבח טפל ללחם? הלחם טפל לזבח. היות הלחם טפל לזבח, צריך שאתה מפגל את הזבח, הלחם שהוא טפל לזבח, מתפגל יחד איתו. אבל לעומת זה אם אתה מפגל בלחם, שהלחם הוא הטפל, זה לא גורר את העיקר. הטפל לא גורר את העיקר, העיקר גורר את הטפל אחריו. אלא אומרת הגמרא, היינו תמה, לחם גלל תודה, ואין תודה גלל לחם. הלחם הוא בא בגלל התודה, גלל תודה, הכוונה שהוא נגרר אחר התודה, אלא שהוא טפל לתודה. ולכן אם התודה מתפגלת, גם הלחם מתפגל יחד איתו. ואין תודה גלל לחם, אבל התודה לא נגררת אחרי הלחם, הלחם הוא הטפל. אז העיקר לא נגרר אחרי הטפל, אז אם הטפל יתפגל, הלחם יתפגל, זה לא גורר אחריו גם את הזבח שיתפגל. הוא הדין גם לגבי כבשים, לחם גלל כבשים, הלחם טפל לכבשים לכבשי עצרת, ואין כבשים גלל לחם. אז למה צריכים לכתוב פעמיים? זו אותה סברה. אז למה צריך לכתוב את זה במשנה פעמיים? גם לגבי לחמי תודה וגם לגבי כבשי עצרת, אומרת הגמרא הוא צריכים את שניהם. דיש מינן תודה, עמודי מפגל בלחם לא מפגל התודה. דווקא בתודה אני אומר, שאם מפגל את הלחם לא מתפגל את התודה. למה? שהוא דלא הוזקקו זה לזה בתנופה. אין קשר בין הלחם לבין התודה לגבי התנופה, כן? לא מניפים אותם ביחד, מניפים את שניהם, לא מניפים אותם ביחד. מניפים רק את החזה ושוק של התודה, כן? קוראים רק התודה, את החזה ושוק, וחלה אחת מכל מין, ואת זה מניפים. לא מניפים את הלחם יחד עם הזה, יחד עם הקורבן בעצמו, מניפים רק עם החזה ושוק, ולא מניפים את הכל. השאין כאילו בכבשים כתוב, והניף הכהן אותם בשתי הלחם כתוב, והניף הכהן אותם על לחם הביקורים תנופה לפני השם על שני כבשים. מניפים גם את הכבשים שהם חיים, מניפים אותם יחד עם הלחם. היות מניפים את הכבשים יחד עם הלחם, אז הייתי אומר שפה גם הלחם גורר את הכבשים. כמו שהכבשים גוררים את הלחם, הלחם גורר את הכבשים, זה הכל, זה היה באטליה. היות מניפים אותם ביחד, הם תלויים אחד בשני. אם הם תלויים אחד בשני, גם הוא יפגל בלחם, יתפגל לכבשים, ממש מלן שלו. אומרת הגמרא, צריך לדעת שמין התודעת עמודים כי מפגל בלחם לא מפגל לתודה, משום זה לא יזקקו זה לזה בתנופה. אבל כבשים יזקקו זה לזה בתנופה. אימה כי מפגל בלחם לפגל אינם מכבשים, שגם הוא מפגל בלחם, חושב לאכול את הלחם רוצה זמנו. גם הכבשים יהיו פיגול, לכן צריכים את שניהם להגיד שגם זה. לכן צריכים את שניהם להגיד שגם בשתי הלחם, גם אז הלחם נגרר אחר הכבשים, והכבשים לא נגררים אחר הלחם. בא מיני רבי אלעזר מרב. קורבן תודה לא מביאים בפסח?
אפשר להביא בפסח קורבן תודה. נכון? למרות שבקורבן תודה יש לנו... האשכנזים לא אומרים מזמור לתודה בפסח. באמת? כן? גם בערב פסח לא אומרים. גם בערב כיפור. גם בכיפור גם אין קורבן תודה. משהו אחר. וגם אנחנו לא אומרים. לא אומרים מזמור של יום השבת. לא בצד שאין קורבן תודה. אנחנו לא אומרים, מזמור לתודה לא קשור לקורבן תודה אצלנו. לא, מה שלא אומרים בפסח אז... הם לא אומרים בפסח, לא רק בחג פסח, גם בחול המועד. אפשר להביא קורבנות. בסדר, אבל קורבן תודה אתה לא יכול להביא בחול המועד פסח. נכון? גם בערב פסח אנחנו לא אומרים גם בערב כיפור. טוב. מה שאתה מביא בכיפור זה לא ראייה. כי בכיפור גם אנחנו לא אומרים. לא בגלל שלא מביאים קורבן תודה. אלא לא אומרים מזמור של יום השבת במקום מזמור לתודה. לא אומרים? אומרים מזמור של יום השבת במקום מזמור לתודה. נו. יום כיפור נקרא שבת שבתון. כן, בשבת אתה לא אומר. בשבת לא אומרים לא בגלל שלא מביאים קורבן תודה. קודם כל בפסח הסכמנו. אני פשוט לא אוחז. בפסח לא הסכמנו. אתה אמרת, בפסח האשכנזים לא אומרים. בפסח לא הסכמנו. האשכנזים לא אומרים, הספרדים אומרים. והאשכנזים למה לא אומרים? בגלל שלא מביאים קורבן תודה. זהו. מה שאתה מביא עכשיו מיום כיפור זה לא ראייה, כי ביום כיפור גם הספרדים לא אומרים, זה לא קשור לזה. כמו שאנחנו אומרים גם בשבת, זה לא קשור לקורבן תודה. בסדר. ספרדים זה כלל אחר, אז אשכנזים כלל אחר. בא מיני רבי אלעזר מרב, השוחט את התודה לאכול כזית ממנה ומלחמה למחר, מהו? מה? השוחט את התודה לאכול כזית ממנה ומלחמה למחר, מהו? מה הדין? ראינו במשנה שאם הוא שוחט את התודה על מנת לאכול כזית מהבשר של התודה למחר, אז הכל מתפגל, גם התודה מתפגלת, גם הלחם מתפגל. והלחם נגרר אחר התודה. אם הוא שחט את התודה על מנת לאכול כזית מהלחם למחר, הלחם מתפגל והתודה לא מתפגלת. עכשיו השאלה היא כזאת, מה קורה שהוא שוחט את התודה על מנת לאכול כזית ממנה ומלחמה, מהבשר ומהלחם ביחד. כזית מהבשר והלחם ביחד. חצי זית מזה וחצי זית מזה. לא משנה חצי זית או לא. העיקר שיהיה כזית ביחד, מהתודה והלחם ביחד, יהיה כזית שהוא אוכל למחר. מה הדין? מה הדין? נעשה פיגול או לא? מה השאלה? על מה השאלה? האם השאלה על הקורבן? על הקורבן, האם הקורבן מתפגל או לא? או שאלה על הלחם? על מה השאלה? על הקורבן או על הלחם? לא. אומרת הגמרא, לפגול לתודה לא מבעיה לי. זה ברור שהבהמה לא תתפגל. למה הבהמה לא תתפגל? אפילו אם היית אוכל כזית שלם מהלחם, אם היית חושב לאכול, אתה שוחט את התודה על מנת לאכול כזית שלם מהלחם למחר, זה לא מפגל, הלחם לא מפגל את התודה. אז עכשיו שאתה צריך צירוף, מתי שזה לא יפגל את התודה? אתה צריך לצרף את החצי זית של הלחם, הלחם לא יכול לפגל את התודה. הלחם לא יכול לפגל את התודה, בשביל לפגל את הקורבן אתה צריך לאכול כזה, זאת אומרת שיהיה מחשבה לאכול כזית מהבשר. אבל הלחם לא יכול, אפילו שהלחם בפני עצמו הוא לא יכול לפגל. כל שכן שזה רק בצירוף שרק חצי זית לחם, ודאי שלא יכול לפגל את התודה. לכן לפגול לתודה לא מבעיה לי, שוודאי זה לא מתפגל. אשתה כולו מלחמה. כל הכזית מהלחם לא מפגלה, לא מתפגל את התודה כמו שראינו במשנה, ממנה ומלחמה. שהכזית מורכב גם חצי מזה וחצי מזה, מבעיה, ודאי שהתודה לא תתפגל בזה. זה פשוט. כי גם מבעיה לי לפגול ללחם. כי גם מבעיה לי לפגול ללחם. כל הספק שלי זה האם הלחם מתפגל או לא. מה השאלה? מי מצטרף התודה לפגול ללחם? האם התודה יכולה להצטרף ללחם כדי לפגל את הלחם? כי התודה מפגל את הלחם. הלחם לא מפגל את התודה, אבל התודה מפגל את הלחם. אז אולי התודה תוכל להצטרף ללחם, להשלים לשיעור כזית, כדי שהלחם יתפגל לפחות. או לא. או שלא מפגל. כן? צריך לחשוב על כזית שלם בלחם. אבל חצי כזית מהתודה, חצי כזית מהלחם לא מצטרף, וזה לא מתפגל. אמר לי, אף בזו הלחם מפוגל, התודה אינה מפוגלת. התודה אינה מפוגלת, זה ראינו קודם, זה היה פשוט לנו. ודאי שהלחם לא יכול לפגל את התודה, אם הוא לא מפגל בפני עצמו, כל שכן שלא מפגל בצירוף. אז ודאי שהתודה לא מפוגלת. אבל הוא אומר, גם בזו הלחם מפוגל, הלחם כן פיגול. שואלת הגמרא והמים. למה שהלחם מתפגל? למה קל וחומר? למה לא נגיד קל וחומר? ומה מפגל אין מתפגל, הבא לפגל ולא פיגל, אין יודעים שלא יתפגל? מי העיקר שמפגל פה בעצם? הקורבן שמפגל, מה שמתיר בעצם, מה שמתיר את הלחם זה הקורבן. התודה היא זאת שמתירה את הלחם. התודה שהיא זאת שמסייעת לפגל, הרי התודה הצטרפה, חצי כזית מהתודה, הצטרף ללחם כדי לפגל את הלחם. הצטרף ללחם כדי לפגל את הלחם.
אז אם הוא המפגל בעצמו, התודה שהצטרפה ללחם כדי לפגל אותו, היא בעצמה לא התפגלה. היא בעצמה לא נעשת פיגול. כי התודה, אמרנו, התודה בעצמה היא מותרת. אז מה פתאום שהבא לפגל ולא פיגל, תהיינו, הלחם. החצי זית של לחם. כשהוא בא לפגל את התודה והוא לא מצליח לפגל את התודה. הלחם לא יכול לפגל את התודה. היות הוא בא לפגל ולא פיגל, הם נותנים שלא יתפגל, ודאי שהוא לא יתפגל. כן, אם מה שמפגל לאחרים, לא בעצמו לא יתפגל, מה שלא מפגל לאחרים, ודאי שבעצמו לא יתפגל. כך רוצה הגמרא ללמוד קל וחומר, אז תגיד שהלחם ודאי לא יתפגל. אומרת הגמרא, ומי אמרים על קל וחומר כי היא גבנה? האם אומרים כזה קל וחומר? והתניא, אני אביא לך ראיה שלא אומרים כזה קל וחומר. מעשה באחד, שזרע כרמו של חברו סמדר. כן? זה לכרם לא שלו. כרם לא שלו, הכרם היה כרם של חברו. הכרם היה כרם של חברו, והכרם היה סמדר, דיינו. כבר היו, הגפנים כבר חמתו. כבר יצאו הגפנים, הם כבר היו קטנים מאוד. אז כבר מתחילים כבר לגדול הענבים. הוא זרע שם את הכרם של חברו, כן? הוא לקח זרעים שלו, זרע בכרם של חברו, אסר את הכרם, בגלל שיש פה כלי הכרם. זה כלי הכרם עכשיו. אסור לזרוע, אז לא תזרע כמרחה כליים, אסור לזרוע כלי זרעים בכרם. אסור לזרוע זרעים בכרם, זרע זרעים בכרם. ובא מעשה לפני חכמים, למרות שגם הכרם גדל וגם הזרעים גדלו בערבוביה ביחד בכליים, בא מעשה לפני חכמים ואסרו את הזרעים והתירו את הגפנים. אמרו, הזרעים אסורים, הגפנים מותרים. את הגפנים התירו, למרות שגם הגפנים גדלו באיסור. וגם הזרעים זרו באיסור, את הגפנים התירו, את הזרעים אסרו, את הגפנים התירו. למה? למה אתה אוסר את הזרעים? אם אתה אומר כזה קל וחומר, כמו שאמרנו מקודם, תגיד גם פה קל וחומר. תגיד גם פה, בדיוק אותו קל וחומר. למה קל וחומר? ומה אוסר אינו נאסר? מי בעצם בעיקר עושה את האיסור? לא תזרע כרמך כליים, הכרם הוא זה שיוצר את האיסור. כרמך, בגלל שיש לך מקום שנקרא כרמך, שם יש איסור לזרוע כליים. אז מי שיוצר את האיסור זה הכרם. הכרם הוא זה שאוסר, הכרם בעצמו לא נאסר. ומה אוסר אינו נאסר? הבא לאסור ולא אסר, אין דין שלא יתאסר. הבא לאסור דיינו הזרעים שבאים לאסור את הכרם, והם לא אסרו. הכרם אוסר את הזרעים, והוא בעצמו לא נאסר. אז כן, הבא לאסור דיינו הזרעים שבאים לאסור את הכרם ולא מצליחים לאסור את הכרם, ודאי שהם בעצמם לא יאסרו. בדיוק כמו שאתה אומר, מה מפגל אינו מתפגל, כמו שבא לפגל ולא פיגל, אין דין שלא יתפגל. אותו משקל בדיוק, אותו משקל של קל וחומר. אז גם פה תגיד כזה קל וחומר. אתה רואה שלא אומרים כזה קל וחומר, אז רואים שקל וחומר זה לא מתחיל. רואים שקל וחומר לא מתחיל, אז אי אפשר לטעון את זה גם לגבי פיגול. מה אחי, מה אתה מדבר את זה בכלל לשם? שם זה סברה אחרת, שם מה שאתה אומר, שהזרעים נאסרים, הגפנים לא נאסרים, למרות שבעיקרון אתה צודק, היה אפשר להגיד קל וחומר. שאם הגפנים לא נאסרים, אז ודאי שהזרעים לא יאסרו. אז מה הסיבה ששם בכל אופן אסרו את הזרעים ולא אסרו את הגפנים? אומרת הגמרא, אחי, אתם כאן בוס ולוף אסרה תורה. מה שהתורה אסרה בעצם מדאורייתא, לא תזרע כרמך כליים, זה לא לזרוע קנבוס ולוף, דיינו, לוף זה מסוג של בצלים, קנבוס זה סוג של פשטן. זה אסרה התורה לזרוע, זרעים כאלה התורה אסרה לזרוע בכרם. למה? כי הזרעים האלה יש להם דמיון, לא תזרע כרמך כליים, דווקא אם זה כלאי זרעים שדומים לכרם צריך להיות. כלאי זרעים שדומים לכרם, אז הקנבוס והלוף הם דומים בזריעה, הם גם מתקיימים בארץ. אמנם זה זרעים, אבל זה זרעים שמתקיימים בארץ להרבה זמן, והם גם כן שהם גודלים, הם נעשים אשכולות כמו ענבים. יש להם דמיון לכרם. יש להם דמיון לכרם, זה מה שהתורה אסרה. התורה אסרה קנבוס ולוף. זה מה שנעשו מדאורייתא, אבל הוא זרע סתם זרעים. הוא לא זרע קנבוס ולוף, זרע סתם זרעים בכרם. לא זרע סתם זרעים, זה לא איסור דאורייתא בכלל. איסור דרבנן. זה איסור דרבנן, רבנן אסרו רק על מי שעשה את האיסור. אתה שצרעת בכרם עשית את האיסור, אסרו לך את הזרעים. אבל בעל הכרם לא עשה איסור, בכרם סכן, איפה ידע שזרעו לו זרעים? זה לא בעיה שלו, בא מישהו זרע זרעים בתוך הכרם שלו. בלי הסכמתו הוא זרע זרעים. היות מישהו זרע את כרמו של חברו, בעל הכרם שלו עשה איסור, לא כנסו אותו. אם זה דאורייתא, בדאורייתא אין משחקים. דאורייתא באמת או שנאסר הכל או שהכל מותר. אבל היות זה גזירות דרבנן, זה לא כליים דאורייתא, אז רבנן החמירו, כנסו את מי שזרע, מי שעשה את האיסור, כנסו אותו, שהזרעים שלו יאסרו. בעל הכרם שלו עשה איסור, לא כנסו אותו. ולכן הכרם לא נאסר. אבל פה אפשר ללמוד קל וחומר, מה שאתה אומר, ומה האוסר אינו נאסר. כי יש בו סברה למה הכרם לא נאסר והזרעים נאסרים. כנסו דווקא את זה שעשה איסור, ולא כנסו את בעל הכרם שלא עשה איסור. אומרת הגמרא, אחי, אתם קנבוס ולוף אסרה תורה. שאר זרעים מדרבנן הוא דאסיר. היי דעבד איסור, מי שזרע את הזרעים שעשה איסור, כנסו רבנן.
היידה בעל הכרם, דלא עבד איסורה, לא כנסו רבנן. הלך עליהם בקל וחומר. אבל פה עדיין יש מקום להגיד קל וחומר, ומה עושה, מה מפגל, אינו מתפגל, הבא לפגל ולא פיגל, אני יודעים שלא יתפגל. כן, שרת הגמרא עדיין מקושיה שאפשר להגיד קל וחומר. ביקא דמתני לה הכבשים. יש ראשונים ממש את אותו מהלך, ממש אותה סוגיה ואותו מהלך, אבל במקום על הלחם, על לחמי תודה, השונה זה על כבשים, על כבשי עצרת, על הדין השני של המשנה, כבשי עצרת. ביקא דמתני לה הכבשים, בא מן רבי אלעזר מרב. שאל רבי אלעזר את רב, השוחט את הכבשים, לאכול כזית מהן ומלחמם מהו? כן? מה הדין אם אדם שוחט את הכבשים כבשי עצרת? על מנת לאכול כזית בצירוף, מהן ומלחמם. חלק מהם בעצמם, מהבשר שלהם, של הכבשים, וחלק מהשתי הלחם, מלחמם משתי הלחם. בסך הכל יהיה כזית. האם זה מצטרף או לא? מהו, האם זה מצטרף לעשות את זה לפיגול או לא? וגם פה, אם הוא היה חושב, כמו שראינו במשנה, אם הוא היה חושב על כזית שלם מהכבשים, אז ודאי שגם הכבשים היו מתפגלים וגם הלחם היה מתפגלים. שהלחם נגרע אגב הכבשים. אם היה חושב על כזית שלם מהלחם, אז ודאי שרק הלחם היה נאסר וכבשים לא נאסרים. שאלה מה קורה פה? שיש פה צירוף של חצי זית מהכבשים וחצי זית מהלחם. וגם פה אומרת הגמרא, על מה הספק? לפגולי כבשים, לא קם מבעיה לי. אם אתה דן לגבי לפגל את הכבשים או כבשים בעצמם, אין לי ספק שהכבשים לא מתפגלים. למה הכבשים ודאי לא מתפגלים? כי הרי אפילו אם הוא חשב את כל הכזית לאכול, בזמן שחיטת הכבשים הוא חשב על מנת לאכול כזית שלם מהלחם. כזית שלם מהלחם, הלחם לא מפגל את הכבשים. אז כל שכן איפה שזה רק על ידי צירוף, חצי זית מהלחם, חצי זית מהכבשים, ודאי שזה לא יכול להצטרף כדי לפגל את הכבשים. לפגול הכבשים לא קם מבעיה לי, אשתא כולו מלחם, כל הכזית מלחם, לא מפגלי, היינו הכבשים לא מתפגלים, מהן ומלחמן. כאשר זה חצי זית מהם, חצי זית מהלחם, ודאי שבצירוף הלחם לא יכול לפגל את הכבשים. היא בעיה, פשיטה שהלחם לא יכול לצרף. היא קם מבעיה לי לפגול ללחם, האם הלחם מתפגל? מה השאלה? האם הכבשים, היות והכבשים, גם הוא היה חושב כזית שלם בכבשים, זה היה מפגל את הלחם. מה קורה כאשר זה בצירוף? אפשר לצרף כזית, חלק מהכבשים, חלק מהלחם, או שלא, צריך להיות כזית שלם מהכבשים. כי גם מבעיה לי לפגול ללחם, מי מצטרף בכבשים לפגול ללחם או לא? או שכל אחד בפני עצמו, ואי אפשר לצרף מזה כזית. אפשר או כזית בלחם או כזית בכבשים. כזית שמורכב מעל הכבשים והלחם ביחד, לא מפגל. אמר לו, ענה לו, אף בזו, הלחם מפוגל והכבשים אינם מפוגלים. כן, גם בציור הזה, זה כמו שהוא חשב כזית שלם בלחם. כמו שהוא חשב כזית שלם בלחם, הלחם מפוגל והכבשים לא, גם פה. גם שהוא חשב כזית בצורף, הכבשים לא מפוגלים והלחם מפוגל. למה היא שואלת אותו, למה לא תגיד קל וחומר, למה קל וחומר? ומה מפגל אינו מתפגל, הבא לפגל ולא פגל, אינו יודעים שלא יתפגל? ומה מפגל דהיינו? הכבשים שהם אלה שמפגלים בעצם את הלחם. הכבשים מפגלים את הלחם, הרי מצטרפים, החצי זית מהכבשים מצטרף לכזית, כדי להשלים את זה לכזית, כדי לעשות את הלחם לפיגול. אז אם הכבשים שהצטרפו וכן עשו את הלחם לפיגול, הם בעצמם לא מתפגלים, הלחם שרק בא לפגל ולא פגל, הוא רוצה לפגל את הכבשים, אבל לא יכול לפגל את הכבשים. ודאי שהוא בעצמו לא יתפגל. תגיד גם פה את הקל וחומר הזה. אמר לו, מי אמרים לקל וחומר כי הגבנה? אפשר להגיד כזה קל וחומר? התניא, עשה באחד שזרק כמות חברוס מדר, ובא מסרו את הזרעים והתירו את הכפנים. למה גם שם תגיד להם הקל וחומר? להם הקל וחומר, ומה עושה אינו נאסר בא לאסור ולא אסר אינו דין שלא יאסר? מה, אחי אשתא? גם שם אותה טענה. אחי אשתא אומרת הגמרא, אתם כאן בוס ולוף עשרה תורה, אפשר זרעים מדרבנן ולהסירי. היי דעבד איסור הכנסו רבנן, זה שזרע את הכרם שעשה איסור, כנסו אותו שהזרעים שלא יאסרו. כנסו רבנן, זה לא עבד איסורה, בעל הכרם שלא עשה איסור לא כנסו רבנן. זה בכל באיסור רבנן, הם אמרו והם אמרו, את זה כנסו ואת זה לא כנסו. אבל האחה, פה שזה מדברים באיסור דאורייתא, הם הקל וחומר. נגיד קל וחומר, כמו שאמרנו מקודם, מה מפגל אינו מתפגל, שהבא לפגל ולא פגל, ודאי שלא יתפגל. טוב, אז יש לנו שתי לשנות, האם זה נאמר על לחמי תודה, או זה נאמר על כבשי עצרת. השאלה שרבי אלעזר שאל את רב, האם זה נאמר על לחמי תודה או על כבשי עצרת? אומרת הגמרא, מאן דמתני לה תודה, כל שכן הכבשים. מי שהיה שונה את הספק של רבי אלעזר שאל את רב, היה שונה את זה על לחמי תודה, אז כל שכן שבכבשים גם כן יש מקום להסתפק בזה. כל שכן בכבשים, תכף, מיד הגמרא תסביר. מאן דמתני לה תודה, כל שכן הכבשים, מאן דמתני לה הכבשים, אבל מי ששונה את הספק לגבי כבשים, זאת אומרת על אישנא בתרא,
שאמרה שהספק שרבי אלעזר שאל את זה על כבשים, אז יכול להיות שדווקא בכבשים הוא יסתפק. למה? בכבשים יש קשר, יש פה מקום יותר להגיד שיהיה צירוף של כזית מהבשר ומהלחם ביחד. למה? כי הכבשים והלחם הרי מניפים אותם ביחד. הוזקקו זה לזה לתנופה. יש חיבור בין הכבשים לבין הלחם. יש יותר חיבור בין הכבשים לבין הלחם, פה יש מקום להסתפק שאולי חצי זית מהכבשים, חצי זית מהלחם יצטרף להיות כזית שלם, יהיה פה פיגול. כדי לפגל את הלחם. לא לפגל את הכבשים, לפגל את הלחם. אבל לגבי לחמי תודה, להיות לחמי תודה, אין, לא מניפים אותם יחד עם הלחם, מניפים לא מניפים את זה עם הזבח. מניפים אותם רק עם החזה ושוק, אבל לא עם כל הזבח. שמה, אולי באמת אין מקום להסתפק. זה מפגל את הלחם. מפגל את הלחם. אבא אמינה שהיה מפגל את התודה, לא? אין אבא אמינה. שזה... אין אבא אמינה שפגל את התודה. אמרנו שאין אבא אמינה, לפגל את התודה אין אבא אמינה. ככה הוא התחיל בהתחלה. לפגול לכבשים לא כמבא אלי, לפגול לתודה לא כמבא אלי. ברור שלא תתפגל. אם כל הכזית מהלחם זה לא מפגל, כל שכן בצירוף זה לא מתפגל. כל השאלה זה לגבי לפגל את הלחם. אבל גם הספק לפגל את הלחם יכול להיות שזה רק בכבשים ולא בתודה. כי בכבשים הליפו אותם יחד עם הלחם. לכן זה יכול להצטרף כדי לפגל את הלחם. הכבשים יכולים להצטרף ללחם ולפגל את הלחם, אבל בתודה שלא מניפים אותה יחד עם הלחם בתודה, אז אולי באמת זה לא יצטרף. זאת אומרת, אין מקום, יכול להיות ששם הוא לא יסתפק בכלל. אומרת הגמרא, מה נמדני לה התודה כל שכן הכבשים, מה נמדני לה הכבשים, כבשים הוא דהו, מה נמדני לה הכבשים בשנבת, הוא אומר, כבשים הוא דהו, זקקו זה לזה בתנופה, אז יש מקום להגיד שיצטרף, אבל תודה זה לא זקקה זה לזה בתנופה? לא. רבי אבא זוטי, קטן, באי להכי, הוא הסביר את השאלה, שהשאלה של רבי אלעזר הייתה שאלה אחרת לגמרי. השאלה של רבי אלעזר הייתה שאלה אחרת לגמרי, מה שרבי אלעזר שאל את רב, שאלה אחרת לגמרי. רבי אבא זוטי באי להכי, בא מיני רבי אלעזר מרב. השוחט את הכבש לאכול כזית בחברו למחר. השוחט את הכבש, שוחט כבש אחד, על מנת לאכול כזית בחברו למחר. מה? לא. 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 כבשי עצרת? לא. לא, מחברו. מה זה חברו? מחברו. הוא לא אמר מה, מחברו. לא אמר בן זוג, לא אמר שום דבר. זה פשוט, שאם אדם אומר, אני שוחט את הכבש הזה, על מנת לאכול את הכבש השני למחר, זה ודאי לא נעשה פיגול. למה? כי עוד שני הכבשים מתירים, מתיר אחד לא יכול לפגל את המתיר השני. אין מפגלים ממתיר למתיר, אתה לא יכול לחשוב בזמן ששחטת המתיר הזה, לפגל במתיר השני. צריך לחשוב לא על הדבר המתיר, אלא הדבר שניתר על ידי המתיר, עליו אתה צריך לחשוב. לא על המתיר, מתיר אחד אתה לא יכול לפגל במתיר השני. אתה לא יכול לפגל בכבש הזה, לשחוט את הכבש הזה על מנת לאכול מהכבש השני. אין מפגלים ממתיר למתיר. שני מתירים נפרדים. זה ודאי שאם הוא חשב, בזמן שחיטת הכבש הזה הוא חושב על מנת לאכול מהכבש השני למחר, לא פיגול. וזה ודאי שאם הוא חושב בזמן שחיטת הכבש על מנת לאכול מהלחם למחר, זה כן פיגול, לפחות הלחם מתפגל. הלחם, הכבש לא מתפגל, אבל הלחם מתפגל. כן? זה ודאי. שאלה מה קורה שאדם אומר על מנת לאכול מחברו. הוא לא פירש חברו. איזה חברו? מה הכוונה חברו? האם חברו מתכוון חברו הכבש או חברו הלחם? מה הוא מתכוון שהוא אמר מחברו? האם מתכוון לכבש השני? מה זה לא פיגול? הוא מתכוון ללחם, מה זה פיגול? זה לא תלוי בשאלה הזאת, זה תלוי מה הוא אמר. הוא איך מתפרש מה שהוא אמר. זה לא משנה הכוונות שלו. הוא התכוון למה שהוא אמר. מה שיצא מהפה שלו זה מה שהוא התכוון. שאלה מה המשמעות של מה שהוא אמר, מה המשמעות של מה שהוא הוציא מפיו. כן, אז רבי אבא זוטי באי לאחי. בא מיני רבי אלעזר מרב, השוחט את הכבש לאכול כזית בחברו למחר. מהו? חברו שמתכוון חברו כבש משמע. משמע חברו הכבש. אם זה חברו הכבש זה לא מפגל, למה? בגלל שהם מפגלים ממתיר למתיר, אין מתיר אחד מפגל את המתיר השני. עוד אילמה, לחם משמע. הלחם הוא לא מתיר, הלחם הוא ניתר על ידי הכבשים. כן, יש פה כן עכשיו את פיגול, לפחות שהלחם יתפגל. עוד אילמה לחם משמע, הוא מפגל לי. ארלי, תניתוח. למדנו במשנה. שחט אחד מן הכבשים לאכול ממנו למחר, מי שחט אחד מן הכבשים על מנת לאכול ממנו בעצמו למחר. מה הכבש הזה בעצמו למחר? הוא פיגול וחברו כשר. לאכול מחברו למחר, הנה כתוב מפורש מחברו. מחברו, לא כתוב מחברו הכבש. כתוב מחברו. כתוב לאכול מחברו למחר, שניהם כשרים, למה? כי אין מתיר מפגל את המתיר. זה דורש מה זה חברו, חברו זה לא חברו הלחם, חברו זה חברו הכבש.
לכן אתה רואה, הוא שחט את שני הכבשים באותו יום. הוא תמיד שוחט את שניהם באותו יום, מה זה אם? תמיד שוחטים את הכבשים באותו יום, שוחטים אותם בעצרת, שוחטים אותם בשבועות. אז אם הוא שוחט. שוחטים את שניהם באותו יום, אבל הכל הוא שחט היום. הוא שחט על מנת לאכול מחר, זה לא שהוא שחט מחר, הוא שחט היום. על מנת לאכול מזה למחר. אז הוא לא מפגל את השני. אם הוא שחט אחד על מנת לאכול את השני למחר, לא מתפגל אף אחד מהם. אף אחד לא מתפגל. לא משנה, בזמן שהוא שחט אחד מהם, הוא חשב לאכול את השני למחר, אף אחד מהם לא מתפגל. אם הוא חשב לאכול אותו בעצמו למחר, הוא בעצמו מתפגל. הכבש הזה מתפגל, השני לא מתפגל. אבל ברגע שאתה שוחט אחד על מנת לאכול מהשני, מתיר אחד לא מפגל את חברו. זה לא שייך בזה. שני מתירים, אתה לא יכול לפגל ממתיר למתיר. אין מפגלים ממתיר למתיר כאשר שני מתירים. אמר לתניתו, אבל בכל זאת מה אתה רואה? הוא אמר שם אותו לשון ממש חברו. שוחט את הכבש לאכול כזית מחברו, הוא אומר מפורש מחברו. ומה הכוונה חברו? חברו זה לא הלחם. אומר ששום דבר לא מתפגל, הכל כשר. למה? כי חברו זה הכבש. חברו זה הכבש, רואים שחברו זה כבש, זה לא לחם. אומרת הגמרא, שחט אחד מהכבשים לאכול ממנו למחר, הוא פיגול לחברו כשר, לאכול מחברו למחר, שניהם כשרים. על מה חברו כבש משמע? מי אמר לך? דילמה דפריש ואמר חברו כבש. יכול להיות שהמשנה, זה שהמשנה לא הזכיר את זה מפורש, אבל יכול להיות שהמשנה לא דיברה שהוא אמר בלשון הזאת לאכול מחברו. המשנה קרא לזה לאכול מחברו. המשנה קרא לזה, התנא קרא לזה לאכול מחברו. אבל מה הוא אמר? הוא אמר על מנת לאכול מהכבש השני למחר. הוא אמר מפורש כבש. המשנה קוראת לזה מכנה את זה, אומרת בחברו, והכבש חברו. אבל מי אמר שברגע שהוא מוציא מהפה שלו את המילה חברו, מי אמר מה המשמעות של חברו? אולי שהוא אומר חברו, המשמעות של חברו זה על הכבש, יכול להיות משמעות על הלחם. אתה לא יכול לפשוט פה את בעצם העובדה שהמשנה אומרת חברו. המשנה קוראת לזה חברו, זה לא מה שהוא אמר. ולמה היא מתכוונת שאומרת חברו? המשנה מתכוונת לכבש השני. אז אתה רואה שחברו... המשנה מתכוונת, לא, זה לא מה שהדיבור שלו זה המשמעות. אתה לא רואה מה הדיבור שלו. יכול להיות שבדיבור שלו המשמעות זה על הלחם. לפי לשון המשנה, אתה רואה שאומרים חברו, זה הכוונה לכבש. לפי לשון המשנה. המשנה. לא לשון הבן אדם המפגל. לשון המפגל, אתה לא יודע מה המשמעות של זה. לשון המפגל, אתה לא יודע. לשון המשנה, מה זה קשור לשון המשנה? לשון הפיגול. לא קשור אחד לשני. מה אתם אומרים? לא, כאילו יש הרבה נושאים של זה קצת. כן, בסדר. פיגול זה הרבה, כן. צריך מחשבה בפיגול. פיגול צריך מחשבה. מחשבה, יכול בזמנו, אבל. צריך לחשוב, לא. צריך לחשוב בשביל להבין. צריך לחשוב קודם בשביל להבין. צריך מחשבה. הבנו. אומרת המשנה, הזבח מפגל את הנסכים, כפי שקדשו בכלי דברי רבי מאיר. כן? גם אותו עיקרון כמו שראינו קודם, הנסכים שבאים יחד עם הזבח. זאת אומרת, אדם שביא קורבן עולה או קורבן שלמים, אז מביא יחד עם זה גם כן מנחת נסכים. מביא גם נסכים של יין, מביא יחד עם זה מנחת נסכים. אז הנסכים הם בעצם תפלים לזבח, כמו אכילה ושתייה כזה. מביא האוכל, מביא יחד עם זה שתייה, הנסכים זה כמו שתייה למזבח. אז הנסכים זה תפל לזבח, מה שמתיר את הנסכים למזבח, זה הזבח, זריקת הדם של הזבח, היא זאת שמתירה את הנסכים. זה גם גלל. אז היות, כן, הנסכים הם גלל על זבח, והזבח לא גלל על נסכים. לכן, הזבח מפגל את הנסכים מי שקדשו בכלי דברי רבי מאיר. ברגע שקדשו הנסכים בכלי, הם הפכו להיות כבר חלק מהזבח, ולכן ברגע שמפגל את הזבח, מספגים גם הנסכים שאיתו, אבל הנסכים אינם מפגלים את הזבח. כיצד? השוחט את הזבח לאכול ממנו למחר, מהזבח בעצמו, למחר הוא נסכים מפוגלים. הנסכים נגררים מחר הזבח, והזבח מתפגל עם הנסכים מפוגלים. אם נסחיו למחר הנסכים מפוגלים, הזבח אינו מפוגל. דומה. תנו רבנן, אותו דבר. למה צריך? אותו דבר, זה דבר רבי מאיר. כן? זה קדשו בכלי, ונסכים זה שונה, זה דווקא קדשו בכלי. אם לא קדשו בכלי בכלל הם לא מתפגלים, כי הנסכים אפשר להביא אותם אפילו מכאן ועד 10 ימים. החידוש שנתחדשו אפשר להביא את הנסכים אפילו אחרת 10 ימים, תכף נראה. תנו רבנן, נסחי בהמה, חייבים עליהם משום פיגול. נסחי בהמה, נסכים שמביאים יחד עם קורבן של שלמים או עולה, שמביאים אותם יחד עם הקורבן, חייבים עליהם משום פיגול, זאת אומרת שברגע שנתפגל הזבח, התפגלו גם הנסכים, ואם אוכל מהנסכים הללו, אם אוכל מהנסכים הללו, יהיה חייב כרת, כמו שאוכל מהזבח. ובנה שדם הזבח מתירן להיקרב. מה מתיר את הנסכים למזבח? דם הזבח מתיר את זה, זה דומה לשתי הלחם,
דומה ללחם הפנים, משהו אחר מתיר, דומה לכבשה עצרת, כן, דומה לכבשה עצרת כמו שאמרנו, ודומה ללחמי תודה, שהזבח מתיר את הלחמים, ופה הזבח מתיר את הנסכים. אז מילא הנסכים נגררים אחר הזבח, ולכן אם הזבח מתפגל, גם הנסכים מתפגלים. כל זה דברי רבי מאיר. לכן זה חידוש, זה חידוש במשנה, זה רק דברי רבי מאיר, שברגע שקדשו בכלי, הנסכים כבר שייכים לזבח והם יכולים להתפגל יחד איתו. אבל רבנן חולקים על זה. אמרו לו לרבי מאיר, הלא אדם מביא זבחו היום ונצחה בת 10 ימים, הנסכים בכלל לא חייבים להביא יחד עם הזבח. היות לא חייבים להביא את הנסכים יחד עם הזבח, אז מה פתאום זה קשור לזבח? זה מתפגל לזבח, מה פתאום מתפגל לנסכים? מה פתאום שהנסכים מתפגלו? הנסכים הרי הם לא קשורים בכלל לזבח, אפשר להביא את זה אפילו אחרי כמה זמן. היות זה לא קשור לזבח, אז למה שזה יתפגל? אמר להם רבי מאיר, אבל אני לא אמרתי אלא באים עם הזבח. אבל אני לא התכוונתי בנסכים שבא. אם אתה מביא את הנסכים אחרי 10 ימים, אז ודאי שהנסכים האלה לא יתפגלו. דבר הנסכים שבאים על הזבח, כמו שאמרנו במשנה, דווקא שקדשו בכלי. קדשו בכלי, זאת אומרת, בזמן שחיטת הזבח, הנסכים כבר התקדשו בכלי כדי להביא אותם. זאת אומרת, שהוא מביא אותם יחד עם הזבח, אז הם יתפגלו. אבל אם באמת לא הביא אותם ביחד, ודאי שהנסכים לא יתפגלו. אם הם קדשו בכלי, אני לא יכול להביא אותם עוד 10 ימים? לא. נפסל בלינה כבר. גם פה דווקא הדגשנו מפני שגם הזבח מתירן יקרב, ולמעלה משדיברנו לא אמרנו שדם השלמים או מעצרת או... בטח שאמרנו. אמרנו את זה? ודאי. אני אמרתי. מה לא אמרה את זה? תגיד את המילים האלה דווקא, זה ברייתא. זה ברייתא, המשנה לא אמרה גם דם הזבח היא לא אמרה. היא לא אמרה כלום. זה ברור. המשנה לא אמרה את זה, זה ברייתא שאמרה את זה. ברייתא, זה לא משנה. המשנה לא כתבה לא פה ולא שם לא כתבה. כולם היא לא כתבה. וזה הסברה שמה גם כן, יש דם הזבח מתירן. אמר להם, אבל אני לא אמרתי לבאים עם הזבח. אמרו לי, אפשר לשנות אותו לזבח אחר? גם הבאת את זה לזבח. נכון, אפילו זה קדש בכלי כבר. הבאת את זה יחד עם הזבח, אתה יכול לשנות את הנסכים האלה לזבח אחר? אז אפילו שהם קדשו בכלי כבר, הבאת אותם עם הזבח, זה לא מתפגל. אם מי אמר שזה שייך לזבח הזה, אתה קדש בכלי, אבל אתה יכול לשנות את זה לזבח לקורבן אחר. כמה קורבן הזה? אמרו לו, רבנן טוענים, מה זה שאלה? זה ויכוח בין רבנן לרבי מאיר. אמרו לו, רבנן טוענים לרבי מאיר. אפילו אם זה נסכים שבאים עם הזבח, עדיין מי אמר שזה שייך לזבח הזה? אתה יכול לשנות את הנסכים האלה ולהשתמש בהם לזבח אחר? אמר רבא, הסבר, רבי מאיר, הוקבעו בשחיטה כלחמי תודה. רבי מאיר סובר שברגע ששחטת את הזבח, הבאת את הנסכים, והנסכים כבר קדשו בכלי. אם לא הבאת את הנסכים, אז אין בעיה, הנסכים לא מתפגלים. אבל אם הנסכים כבר קדשו בכלי, והבאת אותם יחד עם הזבח, ברגע ששחטת את הזבח, הנסכים הוקבעו להיות נסכים שייכים לזבח, אתה לא יכול לשנות אותם לזבח אחר. להיות הוקבעו כבר לזבח הזה, לכן הם מתפגלים יחד עם הזבח. תנו רבנן, לוג שמן של מצורע, חייבים אליו משום פיגול, מפני שדם אשם מתירו לבעונות, דברי רבי מאיר. כן? לוג שמן של מצורע, שמתארים את המצורע, מביאים אשם, כן, קורבן אשם, ונותנים מזה מתן בעונות, ואחרי זה לוקחים גם לוג שמן, הכהן לא יוצק מלוג השמן על כף הכהן השמאלי, כמו שאמרנו, וטובל מזה מהשמן 7 פעמים, ואחרי זה נותן על בוין ידו, בוין רגלו, דוך אוזנו הימנית, על מקום דם האשם. כן? על מקום דם האשם נותנים גם כן מן השמן. עכשיו השאלה אם גם השמן, לוג שמן של מצורע, אם הוא פיגל באשם, האם הלוג שמן של מצורע גם כן מתפגל או לא? בא רבי מאיר אומר גם הלוג שמן של מצורע מתפגל. ברגע שפיגל באשם, חשב באשם אחרי חוץ זמנו, יכול כזית מהבשר חוץ זמנו, או להקטיר כזית חוץ זמנו, האשם נעשה פיגול, גם הלוג שמן גם כן נעשה פיגול. למה? כי דם האשם מתירו לבעונות, אותו דבר כמו שאתה אומר, דם הזבח מתירה לקרב בנסכים, נסכים גם פה, הלוג שמן הזה דם האשם מתירו לבעונות. המתן בעונות אתה יכול לעשות רק אחרי שנתתם דם האשם, כי כתוב על מקום דם האשם. רק אחרי שנתתם דם האשם, אז אתה יכול לתת מהשמן. זאת דם האשם מתיר את זה, זה נגרר אחר הזבח, אם הזבח יתפגל, גם השמן יתפגל. דברי רבי מאיר. אמרו לו לרבי מאיר, אבל לא אדם מביא השם היום, ולא גם מכאן ועד 10 ימים. גם לוג שמן של מצורע, אתה לא חייב להביא את זה ביחד עם האשם. אתה יכול להביא את זה אפילו אחרי 10 ימים. אז אם כן, אם אתה יכול להביא אחרי 10 ימים, מי אמר שזה לא קשור לאשם? אז גם האשם יתפגל, מה פתאום שעד לוג שמן יתפגל? מה זה? אפשר לקורבן אחר. לא, אתה יכול להביא אותו קורבן, אתה יכול להביא אותו אחרי 10 ימים.
לא צריך להגיע לקורבן אחר. אבל הלא כשמן הלא כשמן של מצורע, אתה יכול להביא אותו מכאן עד 10 ימים. אם אתה יכול להביא אותו מכאן עד 10 ימים, אז אפילו שייך לקורבן הזה, אבל הוא לא ביחד עם הקורבן, אז מה פתאום שהוא יתפגל עם הקורבן? אמר להם, אבל אני לא אמרתי, ובא עם האשם. כן, אני לא דיברתי על הנה חנן, אתה מביא אחרי 10 ימים, גם אני אומר רבי מאיר, הוא סובר שזה לא מתפגל. אותו דבר כמו שהוא האשם. אני דיברתי רק שזה בא יחד עם האשם. זה בא יחד עם האשם, אז ברגע שהאשם מתפגל גם הלא כשמן. אמרו לו רבנן, אפשר לשנות אותו לאשם אחר? גם תגיד, עכשיו זה שייך. עכשיו שאתה מביא עם האשם, אתה מביא את זה עם האשם, זאת אומרת הגמרא, טוענים לו רבנן, אפילו שאתה מביא את זה יחד עם האשם, מה אתה אומר שזה שייך לזבח? וגם שאתה מביא את זה עם האשם, אפשר לשנות אותו לאשם אחר, אתה יכול להביא את זה לאשם של מצורע אחר. אז אם כן, אז גם כן זה עדיין לא שייך לאשם, אז מה פתאום שאם האשם מתפגל, הלא כשמן מתפגל? רבא כסף רבי מאיר, הוגבהו בשחיטה כלחמי תודה, כן, כמו שלחמי תודה, הוגבהו בשחיטה להיות שייכים לזבח התודה, הוגבהו בשחיטה, אדם מתיר אותם, הוגבהו כלחמי תודה, אז גם הלא כשמן של מצורע, ברגע ששחטת את האשם של מצורע, אם לא הבאת אותו ביחד, זה לא קשור לאשם הזה, זה לא מתפגל. אם הבאת אותו ביחד ושחטת את האשם של מצורע, השחיטה זו הוגבה להיות הלא כשמן שייך לאשם הזה. אם הלא כשמן שייך לאשם, ברגע שנתפגל לאשם, נתפגל גם הלא כשמן.